הכרנו בגיל 3 וגם רבקה. בגיל 5 נפרדנו. אני לא שאלה, היה קשה. אנחנו גם בדלן ו... לא זוכר, הגן של ממול. 96, שוב פעם התאחדנו באותו מחזור בטכניון. אז מאז אנחנו צמודים, איפה? מטרה ראשונה, לא להיות הראשונים שיודחו. זה המשוכה הראשונה. מטרה שנייה... אני מסתכל על זה כמו מרוץ מרתון ארוך. עוד משימה, ועוד משימה, ועוד משימה, ועוד משימה, לעשות כיף. כיף. מרתון של כיף. כיף, זה נכון. מרתון של כיף? לא, לעשות פדיחות. זה עוד מטרה עליונה. אוקיי. להצליח. להצליח. להצליח ולהגיע לסוף למה. שלילית אצלו... אין, מושלם. הוא לפעמים מתחייב מוקדם מדי. מה? למשל על החיל האוויר של אנדורה. תגיד לי, אתה מפיל לי עכשיו דברים. זו הפעולה שלילית אצלך. הייתי צריך להגיד קודם קודם, יש בפרט על זה. וואי וואי. אם אין, זה גם סבבה, אז תומך חיובית אליי. זה גם אין חיובית, זה הבעיה. או, מלא, מלא. סקי. סקי. למרות שהוא נטש באיזשהו שלב? קשה לו. מערות. מערות? אלמה. שלוש פעמים. היה במערה, עכשיו זה מה שאנחנו עושים, מערות? טיפוס על קירות. טיפוס על קירות. גם הוא פרש גם בזה. צלילות... אולי יש לי... עכשיו חשבתי על תכונה שלי. ההתמדה. לא משהו. בוא נגיד. כי אנחנו ראויים. אנחנו ראויים.